היי, אני אדי מבלוג סוביד ישראלי, ופרק זה התמקד באנטריקוט בסוביד. בגלל הרכות, הטעם העדין והשיוש שלו, נתח האנטריקוט יושב לאחד הנתחים הפופולריים והיקרים ביותר בבקר. את הנתח תמצאו בשלל שמות וקיצובים, כמו נתח האנטריקוט, הלואו ריבי ללא עצם, נתח הפריים ריב שמגיע עם העצם, טומאוק שנמכר על עצם ארוכה מאוד, וכך צורתו של הנתח דומה לגרזן, ונתח הקאובוי המגיע על עצם קצרה יותר מהטומאוק. אני קודם מתחיל עם בריין יבש. מפזרים שכבה דקה ואחידה של מלח על כל צידי הבשר, בערך ביחס של ככפית לקילו בשר. תוודאו שגם כל צידי הבשר מכוסים במלח. בריין הוא בעצם תהליך המלחה של הבשר, כאשר בהדרגה המלח חודר לבשר, מפרק את החלבונים, מרכך אותו, מעצים את הטעם ומסייע לשמור על ההססיות שלו בתהליך הבישול. את הבריין היבש מומלץ לעשות למינימום של מספר שעות על מנת שהמלח והנוזלים שנגרים מהבשר יחזרו חזרה. אני אישית מעדיף בריין יבש של 12 עד 24 שעות לפני כל שיטת בישול. את הסטייק אני מעביר למגש עם רשת הגברה כדי לייצר סירקולציה של האוויר ולחמצן את כל הנתח בזמן שהסטייק נשמע במקרר. לאחר 24 שעות של בריין יבש אפשר לראות שכל המלח נספק וגם החלק החיצוני של הסטייק התחמצן ונהיה יותר אדום. על הדרך גם צירפתי את הפריים ריב של אנגוס מנברסקה עם מישון קל והרבה יותר משויש שלא עבר כלל בריין יבש. את הנתחים עכשיו אני מטבל בטיבול מינימלי של פלפל שחור ושום גבישי מכל צידי הבשר. אגב, אם אתם נהנים מהתוכן אל תשכחו להירשם לערוץ. מעבירים את הסטייקים לסקית וקום כשקודם הופכים את השוליים ולאחר מכן מבקמים. אז עכשיו אנחנו מחממים ל-57 מעלות, שזה פחות או יותר עמדת עשייה, גבול התחתון של מדיום אפשר להגיד, והסוף של מדיום רר, ואני מכניס את זה לשעתיים. אז הסטייקים שלנו, שני נתחי פריים ריב מוכנים, הם התבשלו ב-57 מעלות, במשך שעתיים וחצי. למעשה בעובי שהם נמצאים כאן, אני מסתכל על 2.5-3 אצבעות, אנחנו מדברים באזור 4-5 סטימטרים, שעתיים בהחלט מספיק. העצם גם לא מוסיף הזמן, כי בסופו של דבר החום מתפשט בכל כיוון. וגם אתם מבשלים אנטריקוט עם עצם, בלי עצם, בסופו של דבר הזמנים הם אותם זמנים. טוב שיש לי פה אסיסטנט. אגב, שמת לב? הכנסתי פה שקית תנא. כדי לא לפצוע את הניילון. בדיוק. עצם זה דבר מסוכן. זה קורה את הניילון. לא מסוכן כמו שאם בא לכם, לא בא לכם לגלות מרק. נכון. אז יש לנו פה נתחי פריימר, אחד נברסקה, השני סימנטל. מיושנים באזור השבועיים, שלושה. אתה זוכר מה זה מה אגב? כי אני לא עקבתי. אני זוכר, תראי למה יותר טעים. בסדר? אני זוכר. וכרגע הם לא נראים מי יודע מה, הם מבושלים, הם נראים כמו איזה ספוג, נכון? ועל זה קודם כל מה שאנחנו עושים, אנחנו מייבשים אותם היטב, בוא תעזור לי. מייבשים אותם היטב כמים, נוזלים, עם דבר שימנע מאיתנו לקבל את האפקט המיד האפקטיבי בצריבה עצמה, כי אנחנו נבזבז את האנרגיה של השריפה על אידוי של הנוזלים עצמם. ועכשיו אנחנו מייבשים אותם טוב טוב, ותכף אנחנו נשתמש בסיזר שלנו שיש לנו על הגריל. יש לכם מחוות, גם אולי תשתמשו במחוות חלקה, ככה תתן לכם בעצם חיכוך מקסימלי עם הסטייק, וכמובן נחמם את זה מראש כמה דקות, חום הכי גבוה, כי הנתח כבר מרושל, אנחנו נטו רוצים לצלוב את השכבה החיצונית, כלומר במינימום זמן, בעוצמה הכי חזקה. יאללה, אני אלך לסיזל. פריצויות. Thank you.
אנחנו ממשיכים את הפרק הקודם, שבו בעצם אנחנו הרסנו פה אישון של 110 ימים. בפעם הלכנו על נתיחי פריים של שבועיים עד שלושה, שהוכנו בסוביד. חלקם גם הוכנו בבריין יבש, באזור ה-24 שעות, כדי להעצים את הטעם. ובואו ניתן, תגידו מה דעתכם על פריים ריב, אז רגע, אחד מהנתחים יש, היה דרי בריים ולשני אין. נכון. והם שני מזנים שונים של פרות. נכון. אני לא יודעת כמה באמת אפשר להשוות, כן? אבל תגידו מה אתם אוהבים, יש פה... אני כבר יש לי מועדף מהצליה עצמה, הרגשתי את הרקות. נראה לי שרואים את זה פה גם בצילומים, מה יותר עסיסי. יכול שגם... ובואו נראה לגבי הטעם, האם הרקות והצבע מנצחים. אתה רוצה גם להרים להם ולהראות להם בעצם את, את הצבע היפה של הנתח הזה? הנה חבר שלו. האמת שהם מאוד מאוד דרכים לפחות הימני. מאוד מאוד. יאללה, בודגים. שלום, תצטרף אלינו, ממש מתפרק ביד אליך אגב. זה בלי הבריים, נכון? זה בלי בריים. בעיניי מושלם. שניהם טעימים, אבל וואו. בואי נלך לנתח הזה. האמת שהוא מרגישים ישר שונה, נכון? ממש שונה. ברכות. ממש רך, אבל... הוא רך, שניהם נעשו באותה טמפרטורה בסוביד, שניהם נצרבו אותו הזמן. משהו... וזה לא עבר בריים. יבש. נכון. קודם כל, המליחות קצת מסגירה. אני לא חושב שזה מה שמשליך. המליחות מסגירה מה עבר בריים. מה אתה מעדיף? זה. כן, בלי הבריים? אבל זה נראה לי לא בגלל תהליך הבריים שאני מעדיף את זה. נראה לי יותר בגלל הזן של הבקר. ובגלל פשוט סטייק שעובר יותר טוב. נכון, אז קודם כל אני חייב לציין שפה מדובר על סימנטל, זה נתח שכביכול היה גם פחות משויש. פה אנחנו מדברים על נברסקה, הוא גם יותר יקר מהנתח הזה, ובסופו של דבר, you get what you pay for, נכון? אתה גם בסופו של דבר, האיכות מדברת. מדהים. שניהם טובים. שניהם טעימים, גם הסימנטל. במיוחד אולי הבריין היבש בעצם הקפיץ קצת את הסימנטל. אני לא יודע, אני לרוב אוהב בריין יבש, אבל... וואו. אתה מועססי יותר. וואו, ברמות, זה בדיוק העניין. באמת, בכמה רמות מעל. עכשיו למה גם סוביד טוב פה? כי אנחנו מדברים פה על נתחים יחסית שמנים. עבה מאוד, ומידת עשייה אחידה מקצה לקצה. ואני אזכיר לכם שגם במקביל עבדנו פה שעתיים וחצי מאחורי הקלעים ועשינו... כן. ובמחרים לא היינו עושים לדאוג לנתחים האלה. בדיוק. עוד כמה דקות, לא קרה כלום, עוד חצי שעה. ומואב בריבת בצל הזאת. תודה שאתה נכנס באמצע הפרק ככה. עם מריבת בצל, מה זה נקרא. כן. בקיצור, מדהים, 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 מדהים. מה אתה מעדיף, רוורס או סוביד? תראה, פה אין לי מה לומר, שניהם... פה סוביד מול סוביד, כן? שלום, אתה טרללה אמיתי. נו, שלום, אנחנו באמצע הזה. כפר האבא, אנחנו... תצא החוצה. כך. שב שם בפינה. לא יודע, אני שואל שואלים. אז רגע, אני חייב לציין שהרבה אנשים, ברגע ששואלים אותם האם לבשל ספק אנטריקוט בסוביד, יש אומרים, לא, זה הורס את הנתח. אבל הנתח נהרס. חד משמעית לא. יותר מזה, אני אומר תמיד שאני מעדיף ריברס. יכול להיות שבריברס התוצאה הייתה יותר טובה. אני לא יודע, לא בחרנו את אותו הנתח ממש, אבל תוצאה מעולה, כאילו 10. אני גם חייב לציין שגם זה סוג של ריברס, כי אנחנו בעצם צורבים בשלב האחרון, אבל אתה בעצם נכון, אתה מתכוון אפשר גם לצלוט בתנור, בגריל על חום מקיף וטמפרטורה יחסית נמוכה באזור 110 מעלות. אבל אני מאוד אהבתי את הסטייק, ואני גם בן אדם שפחות מתחבר לאנטריקוט, בדרך כלל סינטה זה נתח אהוב עליהם. ופה? הוא טעים, הוא רך מאוד, אני עדיין מוכר סינטה. פשוט, אתה יודע למה? פשוט יש פחות שומן, אתה רואה, יש פה הרבה נקודות של חיבור של שומן. כן, יש פה תתנת אחים. אתה יודע, באורך הכללי, איזה נתח הייתם מעדיף? זה נתח, סוף הדרך, הנברסקה, מעולה. סימטל מאוד טעים, כנראה שאם הייתי אוכל אותם בנפרד הייתי מאוד אוהב אותם. כמו שעדיין הייתי מעדיף את הסינטה, באוכל כללי. אבל גם סינטה וגם אנטריקוט בסוביד, פיצים מעולה. זה היה מוסר להזכיר מבחינתי. בהחלט. למרות ששוב אני בנטיית בטן שלי מאוד נוטה לריברס,
אז אני מניח שאם היינו עושים את המבחן באמת על אותו נתח ריברס מול סוביד, יכול להיות שהדעה שלי... היה אפשר להכריע בכלל. כן, אז קודם כל זה רעיון לפרק. אם באמת הייתם רוצים להיות השוואה בין ריברס לסוביד, אתם מוזמנים לכתוב למטה בהערות, אולי נעשה את זה. אז אם אהבתם את הפרק, תעשו לייק. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, אתם מוזמנים לעשות זאת. ותשכחו, יש בלוג סוביד עם מתכונים ומדריכים טכניים שיעזרו לכם להיכנס לעולם הסוביד וגם להתמקצע בו. נתראה בפרק הבא. תודה.